איך בוחרים עורך דין תאונות דרכים? אין חכם כבעל ניסיון. מי שנפגע בתאונת דרכים וחפץ להבטיח כי יזכה לפיצוי ההולם את נזקיו באופן המרבי, נדרש לזכור את שירותי עורך דין שהינו בעל ידע מקיף בתחום תאונות הדרכים וכמובן בעל ניסיון רב בייצוג נפגעי תאונות דרכים והופעות בבתי המשפט. עורך דין מנוסה יוכל להתמודד בבטחה מול חברות הביטוח ולהבטיח כי הנפגע יקבל את הפיצוי המלא. כמו כן, מובן מאליו כי עורך דין מנוסה יוכל להקיש ממקרה למקרה ולהבחן את התקדימים המתאימים למקרה הספציפי של הנפגע, ובעיקר יסרה ביטחון לכל אורך הדרך כי הוא יודע את עבודתו ויבצע אותה נאמנה. עוד יצוין כי עורך דין מנוסה ובעל ידע מקיף, יוכל לחסוך זמן רב ולגרום לידי כך שהפיצוי יגיע לנפגע בזמן המהיר ביותר וככל שניתן כמובן, וזאת מבלי שיהיה בחיסכון בזמן כדי לפגוע בגובה הפיצוי. בנוסף, במקרים הרלוונטיים ועד לקבל את מלוא הפיצוי הכספי, יוכל עורך הדין לפעול מול חברת הביטוח ולדאוג לכך שתשלם לו פיצוי ראשוני, וזאת בטרם מתן פסק דין סופי ובמסגרת תשלום תכוף.